שגוף זה רצון לקבל, אז... הדף היומי, הזוהר הקדוש, הדף היומי שיעור למתחילים. אנחנו נמצאים, לומדים היום בעזרת השם עמודים רש למד. רש למד ג' רש למד ד'. אנחנו התחלנו ללמוד את המצווה 14 שהיא מצוות השבת. מצוות השבת היא אחת המצוות היותר חשובות שבאה לתת לנו את מדרגת החיה, שהיא המדרגה של מטרת הבריאה. המצווה הקודמת לה, שהיא פדיון של בכור האדם, לכאורה הייתה צריכה לתת לנו גם את מדרגת החיה. כי אדם זה מדרגת חיה, וזה לא בהמה, לא רק פדיון. אם היינו אומרים פדיון בכור של הבהמה, אז זה מדרגת נשמה. אבל בגלל החטא, אז המדרגה הזאת של פדיון אדם לא נותנת לנו את מדרגת החוכמה, ולכן אנחנו צריכים מצווה מיוחדת למדרגת החוכמה. אמנם גם הפדיון הוא במסגרת החוכמה, אבל זה רק נשמה דה חוכמה, ולא חוכמה דה חוכמה. באה מצוות יום השבת כדי לתת לנו את חוכמה דה חוכמה, וגם זה כמובן הכל במסגרת של צמצום בית בינתיים, ולכן אנחנו הולכים לקבל מדרגה מיוחדת. אבל אם נעביר את זה לא לשפת קבלה, אלא לשפה פשוטה, מצוות השבת באה לתת לאדם את הרעיון שיש למות בעולם. ואדם צריך להסכים למציאות הזאת שיש למות בעולם. בשביל מה? למה שלא יהיה דרך אחרת? נתקן, נתקן, נתקן. נגיע לשלמות, נראה את הכלי השלם. למה להקדים את המאוחר ולייצר איזשהן ציפיות לאדם שיכולות להביא לייאוש? אומרים לאדם, נאמר, אתה תהיה? מה רוצה להיות? כל העולם יאהב אותך. בשביל מה להגיד לו את זה? הוא בקושי בן אדם אחד אוהב אותו. הוא אפילו לא אוהב אותו. עכשיו אומרים לו, כל העולם יאהב אותך. זה לא מייאש. כמו אומרים לאדם, תשמע, לך יהיה מיליארד דולר. הוא בקושי גומר את החודש. זה לא מייאש. הוא אומר, מתי זה יקרה? זה יכול לייצר דווקא חוסר אמונה. לכאורה. אז למה בכל זאת נתן לנו את השבת? אז על זה הוא בא ואומר לנו, תראה, נתתי לך מצוות שבת, קודם כל אתה צריך לשמור עליה. לשמור על הרעיון הזה. ועכשיו אני אספר לך למה זה קרה. וזה אנחנו רוצים לדעת היום, למה נתן לנו את יום השבת. אומר, כיוון שנתקדש היום, באות ראש ממחת, נשארה בריאת הרוחות שלא נברא להם גוף. דיינו יש רעיונות שלא נגמרו. שואל, רבי שמעון בר יוחאי. הוא אומר, אני לא מבין, מה קורה פה? וכי לא היה יודע הקדוש ברוך הוא לעכב מלקדש היום, עד שיברא הגופים לאותם הרוחות? אומר, כיוון שנתקדש יום השבת, אז יש רוחות כאלה שלא נגמרו. אז תחכה, תגמור אותם, תגמור לעשות כל מה שאתה צריך. והכל יהיה מתוקן. בשביל מה אתה אומר, מה? הגיע יום שבת, לא הספקתי, מצטער. נשאר, חלק מהחומר גלם נשאר לא מתוקן. נשארו לי רעיונות שלא יכולתי להביא לידי יישום. זה הגיוני לומר ככה לקדוש ברוך הוא, שאנחנו מאמינים שהוא שלם? התשובה היא, כן. למה? משיב. אלא עץ הדעת טוב ורע היה. מעורר את הצד האחר הרע. ביקש להתגבר בעולם. ונבדלו ויצאו הרבה רוחות בהרבה כלי זין להתחזק ולהתלבש בגופים בעולם. מה, קודם כל מה קרה ומה התיקון? אומר, אני אסביר את זה קודם כל באופן כללי. אומר כך, הבורא יתברך ברא את העולם, כתוב אשר ברא אלוקים לעשות, ונתן אפשרות לאדם לתקן, ונתן לאדם, הכניס אותו לגן עדן, ואמר לו, לאדם וחווה, אתם באתם לעולם לתקן. האפשרות שלכם לתקן זה לשמור לא לאכול מעץ הדעת, דנו לא להשתמש בפרטיות שלכם, אלא תקבלו את כל הטוב מעץ החיים, ומכל שאר הפרי אשר
בגן, והכל נתתי לכם לאוכלה, אבל לא לקלקל. רק אל תקלקלו. במצב הזה, הם לא יכולו לקבל את האור של התכלית הרצויה. הנחש בא וגרם להם לקלקל. נתן להם בחירה לאדם הראשון, וחבא. אבל הם קלקלו בכל אופן. ואז נוצרה מציאות. מצד אחד, כתוב אשר מראה אלוקים לעשות, הוא חייב לתת להם בחירה. כי אם לא, מה זה חייב? המילה חייב היא רק מושלת, כן? המורה לא חייב שום דבר. אבל מצד ההסתכלות שלנו, אם לא תהיה לנו בחירה, לא נוכל להיות שותפים לאהבת השם. אין אהבה בכפייה. ולכן דיברנו מזה רבות, היה צריך לתת לאדם בחירה. עכשיו הוא נותן לאדם בחירה. אדם נמצא במחצה על מחצה, ונותנים לאדם כוח לבחור. הוא בוחר ברע, כוח הרע מתגבר בעולם. מתגבר בנפשו. ואז הוא נהיה בן אדם רע. אם נהיה בן אדם רע, הוא כבר לא יכול לתקן. הוא כבר לא מחצה על מחצה. מה יחזיר אותו למחצה על מחצה? צריך איזשהו צד של טוב שיתגבר בו. לא מצליח. מה יעשה? אז זאת הייתה המציאות. הסתרה אחרה בעולם ובאדם מאיימת במצב הזה של האדם שהוא נמצא באמצע התהליך ביום שישי. והאדם הוא חלק מהתהליך. והוא צריך לגמור את הבריאה. אז הוא נמצא עכשיו במעין מרוץ, עכשיו הוא צריך לתקן, והוא כבר מתחיל להיות בתהליך של קלקול, הוא מתחיל להידרדר במדרון. והוא היה צריך להמשיך לעלות בער, אבל הוא קלקל, פספס, ומתחיל להידרדר במדרון. מה יעשה? הקדוש ברוך הוא אומר, רגע, לפני שידרדר עד למטה, וכוח הרע ישלוט בעולם, וכל הרעיון הרוחני יתלבש עכשיו בדברים שליליים בעולם, ולא יגיע לתיקון שנתתי לו אפשרות, אבל הוא לא מצליח. אז אני אעשה מציאות חדשה. אני מצלצל להפסקה. אומר הקדוש ברוך הוא, הילד בכיתה מתחיל להתפרע, מתחיל לצעוק, מתחיל לשתול, אומר, הפסקה. ורגע, המורה, לא לימדת הכל. נכון, הפסקה, תצא, תתברר קצת, תחזור בשיעור הבא, נראה מה יהיה איתך. ומה יעשה בינתיים בהפסקה? אומר, בהפסקה, הוא לא מחויב לכלום, אני אתן לו לחיות את השלמות, יביא קרמבויים, סנדוויצ'ים, מוזיקה, תן לו קצת משחקים, כאילו הכל בסדר, הכל שלא צריך לעשות כלום. יחזור חדש, יהיה לו הזדמנות חדשה לתקן. אבל אם אני לא נותן לו את זה, אני נותן לו להמשיך להידרדר במדרון, והדברים לא נעצרים. הרוחות הארטילאין האלה שנשארו, תהיינו רעיונות מופשטים שהיו בעולם, אומר, אם אני נותן לילד להמשיך להידרדר, אם אני נותן לאדם ראשון להמשיך להידרדר, ואני לא מייצר את ההפסקה הזאת בבריאה, שקוראים לה שבת, שמגלה את התכלית, את השלמות, הדבר לא ייפסק. הוא ימשיך להידרדר. לכן הקדוש ברוך הוא מצא פטנט בשבילנו. אמר לנו, בואו, יש הפסקה. הפסקה בבריאה קוראים לשבת. לכאורה יום שישי היה צריך להימשך, עד שמצד האדם תגיע השבת. אבל הוא פגם. הוא מידרדר. ואז הקדוש ברוך הוא עצר הכל, למרות שלא הכל נשלם, אמר, הפסקה, עכשיו בוא תראה, בהפסקה מה עושים? אומר, הפסקה, אני אתן לך לחיות כאילו אתה בשלמות. ואז אתה רואה איזה יופי זה השלמות הזאת, ואז יום ראשון אתה חוזר. מוצא שבת אנחנו נלמד בעזרת השם את המצוות של מוצא שבת. כשאתה לוקח מקדושת השבת ליום החול, חוזר ליום החול, צלצול, מגיע יום החול, הבדלה, מגיע יום החול, עכשיו אתה צריך להמשיך לתקן. אז מה? מה שקלקלתי כבר יתקן? אומר לא. יש לך הזדמנות לא להיות מדורדר, אלא עשיתי לך במקום שאליו התדרדרת, עשיתי לך מישור, אתה עומד שם עכשיו. אחרי השבת אתה עומד שם. יכולת בשבת לבנות רעיונות חדשים. והכוח של השבת יצרה בך בנים קדושים, שיזנו אותך עוד פעם מחדש, אתה מתחיל עוד פעם מחדש את העבודה. אולי אתה צריך לתקן מה שקלקלת. אתה לא יכול מה שקלקלת לא לתקן. אבל נוצר בך איזשהו רעיון מתוך ההפסקה הזאת וראיית הקדושה השלמה לעצור. עכשיו אדם צריך לראות איך הוא עושה את זה מצד חייו האישיים. האדם צריך את ההפסקות האלה בחיים.
אדם נמצא במרוצת החיים, ומרוצת החיים לא נותנת לאדם לעצור ולעשות שיקול דעת בחייו, לאן אני ממשיך את חיי. ופה אומר לו, תעצור, אני אתן לך מצווה, תבין שאתה לא יכול להיות במרוצת החיים כל הזמן בלייצר מציאות של תיקון. תעצור, תשעה, תתבונן, תחשוב על התכלית, על המטרות העתידיות שלך, ואז תמשיך להתקדם. אם אתה כל הזמן תרוץ ולא תעצור להתבונן, לא תעצור להתבוננות עמוקה בנפשך פנימה, לאותה נקודה תכליתית שלה אתה רוצה להגיע, אתה לא תוכל להגיע, אתה רץ, אתה טועה בדרך, אתה כבר בכיוון אחר. אתה מדי פעם צריך לחזור לאמצע, לחזור לאמצע ולהמשיך באמצע. והשבת, זה מה שהיא נותנת לנו. לחזור לתכלית הרצויה, והשבת הזאת היא נקודות ההשראה שאתה צריך לזמן לעצמך עכשיו, מתוך עבודה. לייצר התבוננות, לראות מה התכלית הרצויה שלי, ולהחזיר את עצמך למקום הנכון. ואז כשאתה עושה את זה, אז אתה כל הזמן נמצא במצב שגם אם קלקלת, אתה חוזר לקו המרכזי שבו אתה יכול לתקן. איך בדיוק עושים את זה? ואיך השבת מאפשרת לנו את זה? ואיזה כוח עצום יש בה? להוליד בנים צדיקים, הבנות של צדיקות, שנותנות לך המשך של דרך של תיקון, זה נלמד בעזרת השם, בהמשך מצוות השבת. עד כאן היום, תודה רבה.